licenciado José R. Seger. El admin Seger, זה נכון? עכשיו אנחנו עמדנו לסור עם החלק הצהוב, נכון? סגר, תחזרי לעניין בבקשה. לעצור לסור ליפה לסגר. ולרוץ לכל עוד פנוי. סגר מוסר לעומר, לא זה לא פנוי, סגר לעומר. מי זה עומר? יפה מאוד, ולרוץ לכל עוד פנוי. יפה. עכשיו אני אומר מי מוסר למי, אבל אתם רוצים לבד. אוקיי, כמו שיש קורס פנוי, ישר לא רואים. אוקיי? עומר, אתה מוסר לרועי. רועי מוסר לאיתי. ומה לא רואים? יפה, איתי למאור. מאור, מי זה מאור? מאור תרים את היד. ואני אסור למאור. אסור ליפה. בואו נעשה שוב, מאור, תן רועי את הכדור בבקשה. כאן, עיניו, כאן. שי, אתה מוסר לעומר? מי זה עומר? עומר, תרים את היד. זה עומר? יפה מאוד. ולרוץ לכל מספנוי? ולרוץ לכל מספנוי? יפה מאוד. עומר מוסר לסגל? ולרוץ? מה יאמר? לרוץ לכל מספנוי. סגל מוסר לאיתי? אני לא אומר מי מוסר למי, כל אחד מוסר למישהו אחר. משהו חשוב, הוא לא מוסר לזה שלידו. נשאר בטיפה אחורה. כל אחד מוסר למי שבא לו, אוקיי? אז כולם נשים לב שרוצים לקבל מסירה, ובלי שאני אגיד, גם רוצים לקום ספנים. אוקיי, בואו ננסה. רואי, תשמע אם אתה רוצה לסור. לא. ולרוץ? לרוץ. ולרוץ. רגע, ניסור. ולרוץ, איתי, לרוץ. תחס כל הספנות, לרוץ.
שי, לא להפריע לנו. אתם עוד לא רואים שאתם רואים? איפה שבו נספונן? איפה שבו נספונן? זה מאוד. יפה, ולא רואים שבו נספונן? לא רואים שבו נספונן?